מפרסומים אחרונים בתקשורת עולה כי מספר תיקי ההוצאה לפועל הקיימים במערכת עומד על למעלה משניים וחצי מיליון תיקים, כאשר ל-650 אלף ישראלים יש לפחות תיק אחד בהוצאה לפועל. אני נשאל מדי יום כיצד ניתן להתמודד עם חובות אלה, במיוחד מאנשים אשר חיים בתוך מעגל החובות הזה במשך שנים רבות, מבלי שרואים את האור בקצה המנהרה. אם כן, אספר לכם כי בשנים האחרונות חלה מהפכה של ממש בתחום חדלות הפירעון ומחיקת החובות. כיום, בעקבות הרפורמה שהתחוללה בהליך פשיטת רגל, ניתן לקבל הפטר מחובות, או כפי שהיא מכונה בלשון העממית, מחיקת חובות, בתוך פרק זמן קצר הנע בין 18 חודשים לבין 54 חודשים. עוד בטרם קבלת ההפטר, החייבים הנמצאים בתוך התהליך מקבלים בין היתר אישור לפתוח חשבון בנק, לחדש את רישיון הנהיגה ולנהל שגרת חיים סבירה. מבלי שעיקולים מטרידים את מנוחתם ושגרת יומם. המלצתי היא לכל אותם חייבים לפנות לייעוץ משפטי מהר ככל האפשר על מנת להתמודד נכונה עם החובות הרובצים נגדם ולא להשלים עם הגזרה של חיים בצל מעגל החובות. שיהיה בהצלחה.